שלום וברכה, ערב טוב. נתחיל את השיעור של ליל שישי. ליל שישי זה דבר גדול, זה הכנה לשבת, זה ליל שישי. פעם בליל שישי אנשים לא היו ישנים. ליל שישי תלמידי חכמים היו ערים כל הלילה, זה דבר גדול, הכנה לשבת. מה העניין של ליל שישי? זה היה כמו בשבועות, שהכנה למתן תורה, וכל שבת זה כמו מתן תורה. כתוב בשבת מתחלקת לשלוש חלקים. בליל שבת כתוב בזוהר הקדוש, כתוב שכתוב, אומרים שלוש פעמים, כתוב אומרים בקידוש שבת, כתוב בזוהר הקדוש שכי בשבת יש כל השלוש רגלים. שלוש רגלים זה אברהם, יצחק, יעקב, וכל שבת חוזר על עצמו סרט של כל השלוש רגלים. בלילה זה יצחק, בבוקר זה אברהם, בסדר שלישי זה יעקב. אבל למעשה זה גם כן שבליל שבת זה זיכרון למעשה בראשית, זה פסח, אמונה, בריאת העולם וזה. ובבוקר זה מתן תורה, לכן אומרים בבוקר ישמח משה, לכן בלילה אומרים אתה קידשת. בבוקר אומרים ישמח משה במתנת חלקו, כי זה מתן תורה. כמו שמתי השם ברא את העולם, אז זה רק פעם בשנה הוא ברא את זה. ואם כל זה לא חוגגים רק פעם בשנה, שזה בראש השנה, רק חוגגים את זה כל שבוע. אותו דבר במתן תורה, גם כן צריך לחגוג את זה כל שבוע. אז כל שבוע, שבת בבוקר, חוגגים מתן תורה. ואז יש גם כקריאת התורה. בסעודה שלישית כתוב בטור, אז אומרים אתה אחד ושמך אחד, שזה כבר שבת אל העתיד. זה כבר הדרגה הכי גבוהה בשבת אחרי הצהריים, רב הדרבין, שזה הדרגה אל העתיד. וכל שבת צריך לדעת להפנים מה זה שבת. כל שבת, כל יהודי יש לו בתיקון שלו כמה שבתות הוא צריך להיות בעולם הזה. השבת מתקן את האדם. כמה חגים, כמה, אבל שבתות זה הרבה, כמה שבתות אדם צריך, וכל שבת זה מה שהוא עושה. ולא אני אעשה איזה שבת הבא. השבת הזה זה שבת הזה. וכתוב, כתוב הישמח משה מביא את זה מקדמונים, ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת. מה זה לעשות את השבת? אומר, כמו שיש ישראל ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. יש למעשה כפול. יש למעשה חצי. אומרים זה ביחד עם האותיות שלמעלה, יש בזה פירושים. גם כן ישראל ראשי תיבות, יש 60 ריבו אנשים לישראל. זה 60 ריבו הדור דיה, שם השורשים של כל כלל ישראל. עכשיו, אז יש גם כן 60 ריבו שבתות. גם על זה קשה, כי ב-6,000 שנה אתה לא מגיע. אז זה ביחד עם האלף השביעי, שאז זה יום שכולו שבת, יש חשבון. בכל מקרה, כמו כל יהודי צריך לקיים את כל התורה ולשמור את כל השבתות והכל, אבל כל אחד באופן פרטי שייך לאיזשהו אות בתורה. שזה משם השורש שלו. אבל אנחנו לא יכולים לדעת איזה זה. כדי להגיע, כדי להתחבר לאות הזה, צריך לקיים את כל התורה. ואז אתה באופן אוטומטי מקיים גם את החלק הזה, ואז אתה מגיע לזה שלך. אותו דבר עם השבתות. עם זה שכל אחד צריך לשמוע את כל השבתות, אבל כל אחד באופן פרטי שייך לאיזשהו שבת. זאת אומרת, נגיד אדם חי 120 שנה, ב-120 שנה יש לא יודע כמה שבתות, בשנה יש 48 שבתות. תעשה כפול 120. כמה? כמו 50 בשנה. 10 כפול 50, 500. 500. למה 10? 100? 6,000. רגע. 10 כפול 50 זה 500. לא, בסדר, כפול 100, בגלל שאתה 120 שנה. כן, כן. כפול 100 ו-5,000. אז זה כמה? 6,000. אז כל אחד יש לו 6,000 שבתות נגיד. עכשיו, מזה יש לו שבת אחת שהוא קשור לזה יותר. שזה השורש נשמתו, זה השבת הזאת. אבל כדי, כאילו, יש לכל אחד שבת שזה קשור, שאם הוא לא שמר את השבת הזה, אז השם ישמור. כל אחד יש לו שבת מיוחדת, שאם הוא לא שמר את השבת הזו, השם ישמור, כי זה השבת שלו. כל אחד יש לו שבת שלו. אבל בכוונה לא גילו לנו, כי
כי השם רוצה שנשמע את כל השבתות. השם לא גילה לנו. כדי לעשות את השבת המיוחדת שלך, אתה צריך לשמוע את כל השבתות. ושאמרו בניסל את השבת, לעשות את השבת כדי להגיע לשבת שלך. אמר הרב מקרצ'נה ושם הסבא שלו, שמי שנותן צדקה, מכניס אורחים לכל בני אדם, אז יזכו אותו פעם שיזכה לתת צדקה לאיזה למדבב צדיק. שיזכה איזה, מי שהולך לכולם ועוזר כל הזמן, אז הוא מגיע גם כן לזה. מה רציתי להגיד עם זה? התחלתי על הליל שישי. ליל שישי מכיוון שבכל שבת יש עניין בשבת, ושבת צריך לדעת מה זה שבת. שבת זה כל שבת, שבת מיוחדת, ששבת אחרת לא יכול להשלים את זה. כל שבת, למעשה נכון, באופן מיוחד יש איזה שבת מיוחדת שזה קשור אליך, אבל זה באופן פרטי, אבל באופן כללי, באמת אתה צריך, כמו שאתה אומר, 6,000 שבתות. כל אחד לתיקון הנפש, הוא צריך כך וכך שבתות. ושלא תגיד, השבת אחת אני אפספס ככה. שבת הבא אני כבר אשלים את זה. לא, לא, לא. מה שהשבת הזה עושה, השבת אחרת לא יעשה. כל שבת יש את הייחודיות שלו. ואתה צריך כך וכך שבתות. עכשיו, השבת מתחיל, כמו שאנחנו יודעים, עם שמירת שבת, שזה העיקר. כל המשמר שבת כהלכתו, ולשמור שבת, זה לא שייך, זה לא מספיק, אני לא מחלל שבת, זה גם חשוב. המחלל שבת בפרסיה, דינו כעקום, יהיה יהיה נסך. נכון, אנחנו אנשים שומרי שבת. אבל זה לא מספיק. זה חשוב, אבל זה לא מספיק. צריך לשמור שבת כהלכתו. מה זה כהלכתו? ללמוד הלכות שבת. אחרת אתה לא יודע אפילו. אחרת, אומר רבי יונתן אייפשיץ ביערות דבש, מי שלא לומד הלכות שבת, אין מציאות שלא ייכשל בחילול שבת. ולכן, צריך להשקיע בהלכות שבת, וללמוד את זה באמצע השבוע, ובפרט בשבת, לקבוע שיהיו בהלכות שבת. זה מתקנת משה רבנו, שבכל שבת, בכל חג, ללמוד את ההלכות והעניינים של היום הזה. וחוץ מזה, חוץ ממה שצריך לשמור שבת, צריך להנהג את השבת, ליהנות מהשבת. אבל נכון ליהנות גם מדגים, בשר ודגים וכל מיני מטעמים, אבל לא רק זה, גם כמבחינה רוחנית, לאהוב את השבת, להתפלל נעים כזה, ללמוד נעים, כתוב רב חיים ויטל, הלימוד בשבת זה כפול פי 7 ויותר מהלימוד באמצע השבוע. משפיע על כל השבוע. להעביר, לא לפספס שנייה, כל שנייה בשבת זה מיליונים. ללמוד בשבת, לפני התפילה ואחרי התפילה, ולשיר באמצע שולחן שירות ותשבחות. הרב שח, זיכרונו לברכה, אתם שמעתם הרב שח? הבן שלו היה אדם דתי, אבל לא כמו שהוא ציפה לו שהוא יהיה תלמיד חכם וזה. אמר, למה לא הצלחתי עם הילדים שלי? כי אני מיארתי, הוא היה ליטאי, הוא לא היה ספרדי ולא חסיד. אז לא כל כך זה, הוא מיער בסעודת שבת ולא שר שירים כדי ללכת ללמוד. אומר, זה לא היה טוב. הילד צריך לראות סעודת שבת, אווירה, שירות, תשבחות, דברי תורה, ולהאריך בשולחן. וחז"ל אומרים, כל המאריך על שולחנו, מאריכין לו ימיו ושנותיו. זה כתוב אפילו באמצע השבוע בשביל אורחים וזה, אבל בסעודת שבת יש סתם ככה עניין, הצדיקים היו מאריכים ועוד דבר תורה ועוד דבר תורה ועוד שירים, שיהיה כיף, שיהיה חוויה רוחנית. ואז באמת לשבת כזה, אז מתחילים, אז כל שנייה בשבת מתקדמים, שבתות כאלה שיודעים מה זה שבת, מתקדמים. בליל שבת נכנס האמונה בראש, זיכרון המעשה בראשית. אחרי זה, בשבת בבוקר, מקבלים את התורה כאילו, כל שבת בבוקר. סעודה שלישית זה מעין שבת אל העתיד, זה מעין המשיח כבר. ושאדם מפנים את זה ככה, אז שאדם יודע מה זה שבת, אז השבת הופך אותו. פשוט אחרי זה מוצאי שבת הוא כבר בן אדם אחר. אז אני נזכר בדיחה, שהיה אחד, היה שותה, זה מהבדיחות שלו, של הפולונים האל אחרי השואה שהיו, איך קוראים לו? ביידיש הוא היה אומר, זה לא היה דתי, אבל יש את הבדיחות ביידיש. היו שני ליצנים ככה. אז היה אומר ככה, הוא שותה, אחד שותה וודקה, שותה כוס וודקה, ואחרי זה הוא שותה עוד כוס,
שואלים אותו, אבל אתה שתית כבר? אבל לא, אחרי ששתיתי כוס, נהייתי בן אדם אחר. הבן אדם אחר הזה, הוא עדיין לא שותה. הוא שותה עוד כוס, בן אדם אחר, ועוד כוס, ועוד כוס. מתי הוא גומר לשתות? עד שאני כבר לא בן אדם בכלל. בקיצור, אז כשאנחנו יודעים מה זה שבת, אז כל שבת יש לו שבת מיוחדת משלו, וכל שבת עם הפרשה שלו. הפרשה זה כוח, זה עוצמה. השבת קשור לפרשה. עכשיו שזה שבת חזק, שבת חזק, אתם יודעים מה זה שבת חזק? שבת חזק זה כל, יש חמש חומשים, וכל שמסיימים חומש, זה נקרא שבת חזק, כי אומרים חזק, חזק ונתחזק. זה שבת של חיזוק. ואחת השבתות האלה זה שמחת תורה. שמחת תורה זה מסיימים את וזאת הברכה, חומש דברים, בעצם מסיימים את כל התורה, זה אחד מהזה. בכל מקרה, עכשיו בכל העולם עכשיו זה פרשת מטות מסה. עכשיו אנחנו מתחברים ארץ ישראל עם אמריקה. עכשיו, כי מי שבו אותה עד עכשיו, היה כזה נתק כזה. כי הם היו מפגרים ככה. הם פיגרו ככה כל הזמן. אתם יודעים למה? מי שבועות זה יתחיל? בשביל של פסח. בשביל של פסח, לא משבועות? בטוח? טוב, יכול להיות, אוקיי. אז היה פעם שהם היו מפגרים באיזה... בשביל של פסח, אתה צודק, כן. הם פיגרו בזה, ועכשיו אנחנו מתחברים. מתחברים, אבל לא הכוונה שאנחנו נלך לאמריקה, הכוונה שהם יבואו אלינו. אבל אנחנו מתחברים, כלל ישראל מתחבר, זה דבר גדול. מתחבר כי אצלם זה יהיה מטות מסי, ואנחנו רק מסי. בכל מקרה, פרשת השבוע, יש יורצת, אתם יודעים מה זה יורצת? יום השנה. יום השנה, זה ביידיש, אבל יורצת זה יום, זה יום השנה של בן אדם שנפטר. זה נקרא יורצת, זה הספרים משתמשים בזה בלשון יורצת. יום השנה של מישהו, השם ישמור. היורצת היחיד שכתוב בתורה, רק היורצת של אהרון הכהן, שזה היום בלילה. עכשיו בלילה זה היורצת של אהרון הכהן, זה היורצת היחיד שכתוב בתורה. גם זין הדר של משה רבנו, זה חז"ל קיבלו את זה. אבל זה בדרך תורה שבעל פה, ולא ידע איש את קבורתו, אסור לדעת איפה הקבר של משה רבנו, וגם בתורה שבכתב היה אסור לכתוב את התאריך גם כן, כי זה בבחינת תורה שבעל פה. אבל היורצת של אהרון הכהן זה תורה שבכתב, ויודעים איפה הקבר, ויודעים התאריך, וזה תאריך שכל אחד צריך לדעת את זה. כשאלו את רב שמעון ירוסלבו, רב שמעון זלחובו, שאלו אותו, אם יש עניין לדעת ייחוס, מי סבא שלי, מי סבא רבא שלי, השורשים של המשפחה, אם יש עניין לדעת ייחוס. אמר רב שמעון זלחובר, יש עניין לדעת ייחוס. כתוב, השל"ה הקדוש גם כן אומר, הביאו לספר יוחסין, כדרך לעתיד לבוא, הגויים יגידו, למה לא נתת לנו התורה, כמו שנתת לעם ישראל, כי אתם לא רציתם. אבל גם הם לא רצו, רק תורה שבכתב, וכפית עליהם מהר כגיגית, למה לא כפית עלינו? יגיד השם, תביאו לי ספר יוחסין כדרך שבניים מבין. הם יש אתם יוחסין, עם ישראל מתייחס תמיד ומברר מי היה סבא, מי היה סבא רבא, הם מיוחסים. הייתי יכול להביא להם תורה, אבל אתם לא מתייחסים. כי אצל הגויים זה לא מעניין אותו מי האבא שלו, מי הסבא שלו, זה לא מעניין אותו. אז כתוב, אז שאלו אם יש עניין לדעת ייחוס. אמר בוודאי יש עניין, אבל זה לא מצווה, זה לא חיוב. אבל איזה ייחוס אמר רב שמעון הזה לחוב הזה, מצווה וחיוב, וכל יהודי צריך לדעת את זה? הייחוס של עשיו הרשע. כל הייחוס של עשיו, מי הילדים שלו, מי הנכדים שלו, כל המשפחה של עשיו, כל יהודי חייב לדעת את זה. למה? כי זה כתוב בתורה. אם זה כתוב בתורה, אז זה כנראה העניין שיש בזה סודות, אבל למעשה כל יהודי חייב לדעת את זה. מי זה משנה מה זה הנכדים של הרשע הזה, כולם רשעים. אבל יש בזה סודות. כל אחד חייב לדעת את זה, את הייחוס וכל המשפחלוגיה, כל הזה של עשיו הרשע, זה באמת בשביל להכניע אותם. אבל למעשה לא משנה למה, כל אחד צריך לדעת את זה. בשביל מה רצית להגיד את זה? שהתורה כתבה, זה היורצת היחיד שזה בדרך תורה שבכתב, שכל ילד צריך לדעת מתי היורצת של אהרון הכהן. למה זה כל כך חשוב לדעת היורצת של אהרון הכהן, שזה כל אחד צריך לדעת את זה? וקדמוננו חז"ל שתקנו את סדר הפרשיות,
סדר קריאת התורה, תכננו את זה ככה, שתמיד פרשת מסי, שכתוב היורצת של, התאריך של היורצת של אהרון הכהן, זה יוצא תמיד או בשבת לפני היורצת, או כמו השנה שזה בשבוע של היורצת. תמיד זה יוצא ככה. כי יש לזה חשיבות שדווקא ראש חודש אב, שנכנסים בתשעת הימים, ובוכים על חורבן בית המקדש, ומנסים להחזיר את בית המקדש, אז צריך לדבוק במידתו של אהרון הכהן, שזה אוהב שלום ורודף שלום, קירוב רחוקים, אוהב את הבריות מכוון לתורה, שרק ככה זה העצה היחידה לבנות, להחזיר את בית המקדש, להחזיר עטרה ליושנה. לכן זה כתוב לדעת התאריך של אהרון הכהן, התאריך שדווקא בראש חודש אב, לדעת כי בראש חודש אב זה העניין של אהרון הכהן, שזה בית המקדש, להחזיר את בית המקדש, להחזיר עטרה ליושנה, ואיך על ידי, על ידי מידתו של אהרון הכהן. אוקיי, אני ישיר איזה משהו שיר על המשנה הזו שעשיתי. הלל אומר, רבי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות מכוון לתורה, ואני אגיד משהו ואני לא אעכב אתכם. הלל אומר, רבי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אויב את הבריות ומקרבן לתורה, הלל הלל אומר, הווי מתלמידיו של אהרון, אויב שלום ורודף שלום, אויב את הבריות ומקרבן לתורה, הלל הלל אומר, הווי מתלמידיו של אהרון, אויב שלום ורודף שלום, אויב את הבריות ומקרבן לתורה, הלל הלל אומר, הווי מתלמידיו של אהרון, אויב שלום ורודף שלום, אויב את הבריות ומקרבן לתורה. יש משהו מעניין, יש ספר מעשה רוקח, שהוא כותב ככה, כתוב בגמרא, כשם שמשנכנס אב ממתים בשמחה, אסור לעשות חתונות וכל מיני דברים, כך משנכנס אדר מרבים בשמחה. אז הוא שואל מה הקשר. הוא אומר משהו מעניין. הוא אומר ככה. אומר בראש חודש אב, בראש חודש אב, למה התורה כתבה את היורטט של אהרון הכהן? מה זה חשוב שכל אחד ידע את זה? כדי לדעת באמת שזה פטירת אהרון הכהן, שזה באמת כמו חורבן בית המקדש. כתוב קשה מיתת צדיקים כשריפת בית אלוקנו. במקום אחר כתוב עוד יותר. קשה מיתת צדיקים יותר משריפת בית אלוקנו. אז זה מאוד קשה. ולכן זה באמת קשור לראש חודש אב. התורה כותבת את זה כדי לדעת שראש חודש אב זה יום לא נעים, שלדעת שמי שנכנס אב מתאים בשמחה. לכן התורה כתבה את זה שראש חודש אב תדע זה, שזה בעיה. בשביל אותו סיבה אומר, אז היורצת של משה רבנו לא כתוב בתורה. כי אם תכתוב את היורצת של משה רבנו, יגידו שלפני זין אדר אי אפשר לשמוח. אתה צריך לחכות עם השמחה עד אחרי זין אדר. לכן התורה לא כתבה את זה, כדי שישר משנכנס אדר מרבים בשמחה. ואני תמיד מסביר למה באמת רש"י אומר משנכנס אדר מרבים בשמחה. למה? אומר רש"י, אבא שלי הראה לי את זה, כי זה שני חודשים של גאולה. אדר וניסן, שני חודשים של גאולה. אבל מה היה קשה לרש"י שרש"י היה צריך לפרש את זה? אני מסביר תמיד, כי יש פה קושיה. למה מי שנכנס? תכתוב ככה. בחודש אדר מרבים בשמחה. בחודש אב ממתים בשמחה. יש מחלוקת בזה, מה זה ממתים בשמחה? בפשטות, לא הכוונה שאסור לשמוח, קצת פחות שמחה. אבל יש כן אומרים במגן אברהם שלא לשמוח בכלל. אבל היום החסידות והכל הכניסה שתמיד צריך לשמוח. קצת ממתים. בכל מקרה, אז עכשיו... מה? כן, אז למה רק מי שנכנס? בכל חודש. אבל האמת היא, בחודש אב, בחודש אב, זה מובן מאוד למה כתוב מי שנכנס, ולא כתוב בכל חודש. כי נכון כתוב, אם יש לך משפט עם גוי, אז חודש אדר וניסן, חודש אדר במיוחד, זה חודש מסוגל. יש לך משפט עם גוי, תעשה את זה בחודש אדר. ובכל מקרה, אל תעשה את זה בחודש אב. חודש אב זה לא מסוגל לנו, כאילו. הרי אתם יודעים, בתשעה באב קרה כל הצרות. חורבן בית ראשון, בית שני, גירוש ספרד, פה גם כן, איך שהיה פה, איך קוראים,
גם בגוש קטיף. הכל זה היה, הכל זה היה מלחמת עולם הראשונה ושנייה, זה חודש לא מסוגל. שמענו את הצרות שהיה בשבוע הזה גם כן, ותמיד שזוכרים, בזמן הזה כתוב בהלכה שאפילו פעם שהמלמדים, המורים, בבית ספר היו מרביצים לילדים והאבא היה מרביץ, גם כי כתוב שבימים האלה, בשלושת שבועות האלה לא להרביץ. זה מסוכן. איפה, הם מסוכנים אותו. כן, מה? לא, אבל כתוב שזה מסוכן. בימים האלה לא ללכת יותר מדי מקומות מסוכנים, זה מאוד, כי זה, כי המזל, המזל בתקופה הזו זה לא פשוט. רואים הדבר הזה שהיה השבוע הזה, זה לא צריך להיות ככה, בדרך כלל לא שומעים, יש, השטן עומד ומרקד, לכן צריך מאוד מאוד להיזהר מכעס ומכל מיני דברים מסוכנים. בכל מקרה, אז בחודש, אז באמת כתוב, אם יש לך משפט עם גוי, זה בכל החודש. אפילו שפחות או יותר כל ההלכות של חודש אב, זה רק עד עשירי באב אחרי חצות, אבל בעניין הזה של המשפט עם גוי, כתוב בהלכה, כל החודש לא לעשות את זה. אבל זה בדרך הלכה, אבל בדרך החסידות והקבלה, אז מטו באב זה כבר מתחיל, אין כבר יותר דינים בכלל. אז למעשה, אם זה באמת איך שאנחנו אומרים שזה לא כל החודש, אז זה באמת מובן למה לא כתוב בחודש אב רק מי שנכנס אב, כי זה לא בכל החודש. רק מי שנכנס אב, עד עשירי אחרי חצות, שזה בעיקר, וגם אחרי זה יש שאלה לגבי משפט עם גוי, אבל פחות או יותר הלכות אבילות זה נגמר עשירי אחרי חצות. אבל בחודש אדר זה קושיה. בחודש אדר שזה כן כל החודש, למה אתה כותב מי שנכנס? תגיד בחודש אדר, זה ברש"י לתרץ, שזה לא רק בחודש אדר, זה עד אחרי פסח. עכשיו ככה, אני כבר, אם אני אדבר קצת כמה דברים ובזה אני אסיים, אני אגיד מה זה פרשת מסה. אני כבר לא אגיד בפנים כי זה נהיה מאוחר. מה זה פרשת מסה? הזכיר את זה רבי נדב דרימה, שזה אור החיים הקדוש מדבר על זה, זה הארי הקדוש, וזה 42 מסעות, אתם מכירים, היה פה בייסו, ביחנו, 42 מסעות, זה, התורה זה נצחית, זה לא סיפורים. זה הכל סיפורים, שבכל הסיפורים יש מוסר השכל, שזה שייך לנו. זה הכל תיקונים. אומר אור החיים הקדוש, 42 מסעות, זה כל יהודי צריך לעבור את זה. זה כל מיני דברים שאדם עובר והכל, הכל לפי התוכנית. לפני שהאדם יורד לעולם, יש תוכנית מסודרת. הוא צריך, הוא חשב שפתאום זה עשה לי וזה עשה לי, זה הכל בתוכנית. הכל בתוכנית שזה יעשה לך, ואתה יהיה לך סבלנות, תתאפק ותשתוק. אם האנשים היו, אני רוצה להגיד, השם ישמו, מה שהיה השבוע. אתם יודעים, החנייה ברמלה, השם ישמו, אתם לא שמעתם על זה. שמעתם על זה? הוא יושב ולומד, הוא לא שומע, לא קורא עיתונים, ברוך השם, ירבו כמותו בישראל. אבל אתה שמעת על זה, נכון? השם ישמו, סיפור, לא צריך לדעת אפילו. אבל סיפור, לא משנה הסיפור, היה שם השם ישמור ויציל, אדם מסכן, על חניות, על אנשים שלא חיים את התורה, התורה מלמדת את האדם להתאפק. למה? יש לך תייג נוצות, רמח מצוות עשה, שסה מצוות לא תעשה, יש 365 דברים שאסור לעשות, 248 דברים שחייב לעשות, ולא תמיד יש לך חשק לעשות, אבל אתה מתגבר בכוח, אתה מתרגל שלא עושים מה שבא לך. מה הכוונה אם תלכו עם מקרי? עושה מתי שבא לי, זה לא עובד מתי שבא לך. ומותר האדם מן הבימה עין, במה האדם יותר מהבימה שיכול להגיד לא, יכול להתאפק. באדם, אנשים שהולכים עם דמוקרטיה, זה טוב מאוד, אבל שלא הולכים בדרך התורה, כל אחד, איש באמונתו יחיה, וכל השטויות האלה, ומתרגל שעושה מה שבא לו, וככה מחנך את הילדים שלו והכל, מאוד קשה לו להתאפק. שמישהו בא להצבן אותו, יכול לתפוס אותו ג'וננה כזה, והוא יכול להתאפך השם משמו. איך אמר בלק לבילם? אחרי שהוא לא רק שלא כילל, הוא עוד בירך, אומר לו, ואתה, עכשיו, ברח לך למקומך, תברח. מה זה תברח? למה צריך לברוח? בלק אומר לו, אני פתאום מתהפך עליך. תברח מפה לפני שאני מתהפך עליך. כן, אתה חשבת על זה, זה יצא לי השנה. ואתה ברח לך, מה זה ברח לך? זה, לך, מה זה? אני פתאום מתהפך עליך, אני לא יודע מה אני אעשה לך. בכל מקרה, שאדם לא דבוק בתורה,
הוא לא מתרגל שלא, שהעניין של להתאפק, התורה מרגילה את האדם להתאפק, שאי אפשר לעשות מה שרוצים. ורואים את זה, בהרבה מקרים רואים את זה, אני ראיתי את זה בתי חולים, יולדות אפילו. יש חבלי לידה, זה כואב מאוד. ראיתי את זה הרבה. יש לי 8 ילדים. נשים דתיות לא כל כך צועקות, כמו נשים לא דתיות. יש להם כוח מעצור, כוח סבל. התורה זה לא רק טוב בעולם הבא, בעולם הזה. מלמד את האדם, מחנך אותו, להיות בן אדם, ושיוכל לסבול, שיוכל להתמודד. השם ישמור, האדם הזה שנהרג מסכן, צריך באמת ללמוד משניות עילוי נשמתו. איך קראו לו? נאורי חסדאי. לא משהו, לא יודע בן אבא שלו, לא יודע מי הוא, מה הוא. הוא היה יהודי, כנראה לא דתי, צריך ללמוד משניות עילוי נשמתו, שיהיה לו טוב. כבר בשביל הילדים שלו דואגים שיהיה להם טוב. אנשים כל כך כועסים שקרה דבר כזה, שהרגו סתם ככה נפש נקי, סתם בן אדם מסכן, בן אדם בא לייסורים, לא יודע כמה שקיים את התורה, אבל ייסורים בעולם הבא זה מאוד חשוב. היה לה הרבה ייסורים האדם הזה. ילדים שלו נכים, וכולם השם ישמו, אנשים, דווקא אם זה שהיה חילול השם, אבל היה פה קידוש השם. זכות גדול, שראו שכל עם ישראל לא יכול לשמוע את זה. ועשו לו, ממש כולם מגנים את זה, אנשים לא יכולים לישון בלילה, רואים את אהבת ישראל, וכמה עם ישראל זה זה. עשו לו בטלוויזיה, לא יודע איפה עשו לו בזה, עשו לו מקבית, בשביל הילדים הם מסכנים, שאין להם אבא יותר, ילדים מסכנים, נכים, שיהיה להם איך להתפרנס. נכנס איזה כמה מיליון שקל שם. אנשים חמים. אבל מה, באמת, דואגים לילדים, אבל צריך לדאוג גם לו. הוא מסכן נפטר. והוא נפטר, הוא לא היה דתי כנראה. ושאדם חולה לפחות, אז הוא מספיק לחזור בתשובה לפעמים לפני זה. אבל כשאדם מת פתאומי, אפילו את זה לא מספיק. זה השם ישמור ויציל. הוא לא זכה אפילו זה. יעקב אבינו ביקש, עד יעקב אבינו לא היה חולשה באלמה. למה שעושים אפצ'י, אומרים לבריאות, למה? אתם יודעים למה? אתם יודעים מה זה אפצ'י? איך קוראים אפצ'י? התעטש. התעטש? להתעטש. אז אתה מתעטש. הרי אני מוכן לזה מלכה עם מצוות עשי שאתם תעשי ואתם נעשי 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 ואתם רוטט. אבל באמצע שיעור נעשה זה פחות רוטט. גם אני רוטט. עכשיו אני רואה שהתקשרת לזה, אתה רוטט. בדרך כלל אני מוציא את זה שנראה. רוצים ללחוץ מורים? יאללה. קח תמר. אני התחלתי לדבר קצת על החנייה, המוסר השכל ששייך אלינו. הסיפור הזה. זה מן השמיים יצא בדיוק בפרשת ויחנו. מעניין. זה פרשת החניות. מה יש שם? אני לא יודע בדיוק מי היה... אני אספר הכל בשביל... אני אספר הכל... זה שמעתי, נכים. מה זה, על הרצח? נכים היו נכים, לא הבנתי. אני אספר את כל הסיפור, אבל אני לא מספר את זה בשביל סקרנות של סיפורים, רק לעילוי נשמתו של הנפטר, נאורי חסדאי משהו, לא יודע שם האבא שלו, הוא היה יהודי בכל מקרה, לא יודע. אמן. אני לעילוי נשמתו, אני מספר את הסיפור וללמוד, וכל השיעור לעילוי נשמתו. אני רוצה, זה פרשת ויחנו, מעניין, פרשת מבית מסעות שהתחלנו על זה, מבית מסעות, וייסעו ויחנו, וייסעו ויחנו, ודווקא בפרשה הזאת של החניות קרה מקרה חמור שעם ישראל הזדרזע, וזה בשמיים היה נחת רוח גדול, מצד אחד זה היה כאב גדול שקרה דבר כזה, המצד שני היה קידוש השם, רואים שעם ישראל התאחד כאחד לעזור לילדים שלו, עם ישראל בזעזוע, רואים שעם ישראל זה עם אחד, קומה שלמה. ושזה קומה שלמה, צריך להבין שכל דבר זה שייך אלינו גם כן. זה לא איזה אחד, מישהו, אנשים שם, נגיד באמת, הם לא דתיים ולא זה, אבל עם ישראל זה קומה שלמה. הכל קשור, כתוב, אמרו צדיקים רב ישראל סלנטר, שהאדם הדתי מקל באיזה משהו קטן, אז היהודי בפריז, בצרפת, שהם האנשים המודרניים, שהם לא דתיים כל כך, אז הוא מתנצר. אחד משפיע לשני. אם אנחנו... מאיתנו הדתיים מצפים הרבה יותר, שאנחנו מקילים במשהו קטן, אז אדם החילוני הוא מתבולל. כי זה קומה שלמה. הם משפיעים עלינו גם כן. שהם כל כך רחוקים, אז גם אנחנו מתחילים להקל, אבל אנחנו משפיעים עליהם גם כן. דור לפי דרשיו ודרשיו לפי הדור. כלל ישראל זה קומה שלמה. ב-
בכל מקרה, בוודאי שיש ערב רב, אבל גם מהערב רב כתוב יש חמש, כתוב שיש חמש כיתות. זאת אומרת, 80% גם מהערב רב זה קודש קודשים ויחזרו בתשובה. אבל יש רק 20% שהרי הקדוש אומר שהם ממש המלאקים, זה באמת האנטי שמאלנים וזה. זה באמת לא קשור. אבל בכל מקרה, מי שלא, אנשים יהודים מאמינים, גם אם הוא נכשל ולא שומר בינתיים כלום, זה בוודאי שזה משורש הקדושה. עכשיו ככה, אני מספר את הסיפור בשביל ללמוד. פרשת החניות, שם ישמור ויציל. אבל שם טוב אמר, כתוב בחז"ל, כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגע עצמו. הכהנים הם יכולים לראות נגעים והוא מחליט אם זה טהור או טמא, כן? אומר אבל שם טוב, כל שאתה רואה נגע חוץ זה מנגע עצמו. למה אתה היית צריך לראות את זה? אם אתה ראית את זה, כנראה שגם אתה קשור לזה. אז פעם אבל שם טוב ראה מישהו שמחלל שבת, אז הוא הבין שזה קשור אליו. אז הוא שאל בשמיים, מה אני קשור לחילול שבת? אמרו לו, אתה יודע למה? אתה ראית איך שמבזים תלמיד חכם ולא מחית. ותלמיד חכם בחינת שבת, אז אתה קשור לחילול שבת. זה החילול שבת, זה החילול שבת שלך. שאנחנו, כל עם ישראל, שמעו את זה, את המקרה המזעזע הזה שהיה השבוע, כולנו קשורים לזה. וכולנו צריכים לתקן את עצמנו. נכון, התחלנו עם זה שהאנשים שלא שומרים תורה עם מצוות, זה הרבה יותר קשה. כי התורה עם מצוות זה מלמדת את האדם שאתה לא יכול לעשות מה שבא לך. זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה חייב, זה זה. אתה מתרגל לאט לאט שאי אפשר לעשות מה שבא לך. אבל אדם שיתרגל שאפשר לעשות דמוקרטיה מה שבא לך, איש במונתו יחיה, אז הוא יכול להגיע עד לעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אפשר להגיע עד לדברים הכי גרועים. וכך אומרים חז"ל, וסרתם מן הדרך, אתה רק מפסיק ללמוד, אתה אומר, בסדר, אני לא אהיה דתי, אבל אני אהיה בן אדם, לא. אתה יכול להגיע עד אחרי אלוהים אחרים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כתוב, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. ביטול תורה, שאנשים יושבים, יושבי קרנות, דברים בטלים, ולא לומדים, אדם צריך קצת לדבר, להתברר, אבל לקבוע עיתים לתורה, ולא לשרוף את הזמן סתם, כל רגע פנוי ללמוד, וזה גם בחופש גם כן. קצת לשבת ולהתברר, כן, אבל לא יותר מדי. אדם צריך לדעת, החיים שלו זה התורה. כל רגע פנוי ללמוד, ולקבוע עיתים לתורה, בבוקר, בערב, עם חברותות והכל. ושאדם לא, ועל זה השם לא מוותר, זה יותר חמור. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, השם מוותר. ביטול תורה לא. האם באמת ביטול תורה זה יותר חמור משלושת עבירות החמורים שהם יארג ואל יעבור? אבל העניין הוא פשוט מאוד, הסברתי את זה. כי הדברים האלה, אדם יבוא לשמיים אחרי 120, ישאלו אותו, התנצר! השם ישמור, עבד עבודה זרה. אמר, ריבונו שלום, אתה יודע, אתה בראת אותי, שמת בי קליפה כזו שמשך אותי לשטויות, לנצרות, לא יודע למה, ולא יכלתי להתגבר, אני יודע שזה שטויות, זה היה מין קליפה, לא יכלתי להתגבר. גילוי עריות, תפסו אותו לא יודע מה, לא רוצה להגיד מה בבית מדרש, מה, גילוי עריות, מנובל, השם ישמור ויציל, איזה דברים הוא עשה, השם ישמור ויציל. הוא אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע, אני לא יכלתי להתגבר, הייתי כזה, חם כזה, לא יכלתי להתגבר. שפיכות דמים, כמו שקרה, הרג מישהו. אומר, אתה יודע שאני תופס אותי ג'ננה ככה, אני לא יכול להתגבר, יש לי פתיל קצר כזה, אני לא יכול להתגבר. יגיד לו הקדוש ברוך הוא, אתה צודק, כי מי שלא יושב ולומד לא יכול להתגבר, אבל למה לא למדת? על זה אין תירוץ. על השפיכות דמים יש תירוץ, כי באמת מי שלא לומד לא יכול להתגבר. לא על עבודה זרה, על שום דבר לא יכול להתגבר. אבל למה לא למדת? למה אתה לא קובע עיתים לתורה? כל יום בבוקר ובערב, למה אתה מפספס את הזמן עם שטויות, פוליטיקה ושטויות, כל רגע פנוי צריך לנצל, קצת לשבת עם חברים, להתברר על זה, כן, זה צריך לנפש. אבל בעיקר רוב הזמן, לנצל את הזמן, ללמוד מה שאתה יכול, חומש, גמרא, הלכה, חסידות, כל אחד מה שיכול, אבל ללמוד. ולכן, אם אנחנו ראינו את זה, זה קשור אלינו גם כן. נכון, זה המוסר השכל, איך נראים בלי תורה מצוות. מה היה שם? השם ישמור, שטות. בא מישהו, על חניות זה כל הזמן. חניות זה כל הזמן יש את זה. שאנשים, אנחנו לא נלמד סבלנות ולהתכופף. הגאווה זה שורש החטאים. חורבן העולם של כל דבר ודבר זה גאווה. שבן אדם לא יודע להתכופף. לא יודע לוותר, זה השם ישמור ויציל.
ומישהו מעצבן אותו ישר, הוא צריך להראות את הגבורה שלו. אתה תגיד סליחה, גם אם את תהיה חכם ואל תהיה צודק, לדעת לתקשר עם אנשים, לא לריב ולא תאוות הניצחון, השם ישמור ויציל. מה היה למשל הסיפור הזה? אנחנו לא מספרים את זה בשביל סתם, אבל בשביל ללמוד לעצמנו, וזה לעילוי נשמתו של האדם שנפטר מסכן. ובאמת האדם הזה, כמה שהוא לא היה דתי, אני לא יודע, אבל היה בעל ייסורים גדול, וייסורים בשמיים זה מאוד חשוב, השם יעזור שייכנס לגן עדן, ויהיה מליץ יושר לילדים, למשפחה ולכל עם ישראל, ויהיה לו טוב שם, יתחשבו איתו. אבל מה היה שם? הסיפור. הבן אדם מגיע, הוא היה מסכן, הוא לא היה נכה, אבל היה לו מקום של חניה של נכים, כי הילדים שלו נכים, מסכן, אדם מסכן. אז הוא שם את האוטו שלו על שתי רכבים, כאילו. אז זה האישה הזאת באה לריב איתו, למה אתה שם על שתי מקומות? רגע, אבל אני רוצה להגיע, שנייה, אני אגיד, אני באמת רוצה לנתח את הסיפור הזה בשביל המוסר השכל בשבילנו. היא צודקת. היא באמת צודקת. עכשיו, מה הוא עונה לה? היא לא צודקת. הוא עונה לה, זה מקום של נכים, זה לא קשור אלייך. את לא נכה ברוך השם, תגידי תודה רבה, את לא נכה. את לא קשורה לזה, זה מקום של נכים. אין פה עוד נכה, רק אני נכה פה. יש לי ילדים מסכנים, נכים, השם ישמור ויציל. את ברוך השם בריאה וחזקה, זה לא קשור אלייך. עכשיו, אז היא לא צודקת. אבל מה? מה אתם חושבים? פה מתחיל, אנחנו צריכים ללמוד לתקשר עם אנשים. כשאנחנו מדברים בין אדם לחברו, תשעת הימים, אנחנו חורבן בית המקדש. נגיד, חורבן בית ראשון, אני תמיד אומר את זה, חורבן בית ראשון, למה נחרב בית ראשון? על עבירות חילוניות. כמו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, חילול שבת וכו' וכו'. בית שני היו כולם דתיים, לא בדרגה של בית ראשון, אבל למעשה היו כולם דתיים. ולמה? בשביל שנאת חינם, בעיות דתיות. שנאת חינם, פוליטיקה, גזענות וכל מיני דברים. ועכשיו תמיד אני מסביר, הרי שפת אמת תיקון לעד, ועד הרגיע לשון שקר. חס ושלום הבתים הראשונים זה היה לשון שקר, שזה לא נשאר? לא, זה נשאר. הבית השלישי מורכב משני הבתים הראשונים. הבית השלישי זה תפארת, יעקב אבינו, שפת אמת תיקון לעד. תפארת זה מורכב מחסד וגבורה. כשאנחנו נתקן את הבית ראשון והבית השני, נרכיב את זה ביחד, מזה יהיה בית השלישי. זה יעקב אבינו, שזה בא מאברהם ויצחק. אז אני תמיד, אני אמרתי זה פעם פה בתשעה באב, ואמרתי זה בהרבה מקומות. בית הראשון זה בעיות חילוניות. אנחנו צריכים לקרב רחוקים, לקרב את החילונים. אבל בית שני זה בעיות דתיות, אנחנו צריכים לתקן את עצמנו, קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים. לתקן את הבעיות הדתיות של צינת חינם, פוליטיקה, גזענות וכל מיני שטויות. אנחנו בימים האלה אנחנו צריכים לעבוד על שנאת חינם, זה מה שצריך, זה מה שיביא את בית המקדש, אהרון הכהן שזה בית המקדש. אהרון הכהן, מי זה בית המקדש? אהרון הכהן, עוד והדר בבית אלוקינו. אבל מה צריך? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, שזה קירוב רחוקים, שזה בעיות של הבית, לתקן את החילונים, חורבן בית ראשון, לתקן את הבית ראשון, אבל גם החלק הראשון זה קודם. אוהב שלום ורודף שלום לתקן את הבית השני. סיפור כזה. האישה באה ואומרת לו ככה. מה הוא עונה לה? זה לא קשור אלייך, את לא מנחה בכלל. אז מה האישה הזאתי? קודם הסיפור, אחרי זה אני אגיד פרשנות. האישה הזאתי לוקחת את התיק שלה, מתחילה לתקוף אותו עם התיק שלה. איזה מכות אפשר כבר לקבל עם תיק, עם תיק של אישה. אבל באמת זה ממש לא בסדר. איך כתוב בתורה על אישה, אישה שדחפה קצת שם איזה גבר וקצותה את קפה. חזל אומרים שזה לא בדיוק, אבל אנחנו בלי חזל, הפשט בפשטות של דעת בלבטים וקצותה את קפה, אישה, זאת אומרת איזה שני גברים רבים, ובא אשתו של מישהו להגן בעד בעלה, היא עושה לו ככה, ככה, שום דבר. אבל כתוב... זה ביזיון, זה לא כואב. אבל זה ביזיון, האישה נתנה מכה לאיזה גבר, תארי צריך לחתוך לו את הידיים וקצות את כפה. אז חזל אומרים שזה לא הכוונה לחתוך את הידיים, הכוונה כסף, כסף של הבושה. אבל כתוב בתורה ככה, זה בושה. זאת אומרת, עצם הדבר, אפילו שזה לא כואב לו מה שהיא נתנה לו עם התיק, זה שליות עגבניות, אבל זה בושה, זה חוצפה. אז מה הוא אומר? מה הוא עושה? מתגונן, דוחף אותה, היא נפלה.
יהודיה, אישה בגיל 70 פלוס, היא נפלה. הוא לא התכוון להפיל אותה, סך הכל היא הייתה חוצפנית גדולה, הוא דחף אותה, והיא נפלה. עכשיו, בא בעלה. נכון, הבעל צריך לדאוג לאשתו. הוא לא צריך לחשוב על הצד השני, הוא צריך לחשוב על אשתו. אבל לא זה, אבל גם אם הוא צריך גם אם הוא צריך להסתכל על אשתו, הוא צריך לבדוק מה היה פה. אדם אסור לו שיהיה לו נגיעה בדברים. אדם צריך להיות נקי מנגיעות. תבדוק מה היה פה. אולי במקרה אשתך לא צודקת. אתה לא צריך להגיד לה את זה. צריך להגיד לה את זה בעדינות, אבל אסור להגיד לה את זה. אבל מה? למעשה אתה צריך לדעת, אולי היא לא צודקת. אז היא נפלה, אולי לא ראית טוב מה היה פה. וגם נגיד ההוא רשע שהפיל אותה בכוונה, שזה לא היה ככה. גם אם זה היה ככה. אז מה אתה הולך עכשיו לעשות? הולכים לראות בשביל זה? לך למשטרה, לבית דין, להבדיל לבית משפט. מה זה הדבר לראות? כל אחד עושה מה שבא לו? אז מה, אתה רצית, אתה רצית לעזור לאשתך. עזרת לאשתך? עכשיו תהיה בכלא ולא יהיה לבעל יותר. אתה עשית הכי רע לאשתך. מה היה לו אקדח? היה לו אקדח כי הוא היה בצבא שנים. הוא היה גם בשטחים. היה בשנים, באדם שאין לו שום עבר פלילי. אדם נקי. אבל מה? איך באמת אדם נקי, בן אדם, מתרובת, איך הוא מגיע לדבר כזה? זה כתוב בתורה. רק אין יראת אלוקים במקום הזה ורגוני. אבל מלך שואל את אברהם אבינו, למה אתה משקר ואתה אומר אחותי? תגיד את האמת. אומר, אני לא יכול להגיד את האמת כי אתה תהרוג אותי. כי שרה אמנו הייתה מלכת היופי. ואתה פתאום תתהפך ככה ותהרוג אותי כדי לקחת אותה. למה? אבל אני אדם מתרובת, מנומס. כן, אבל שאין יראת שמיים, רק אין יראת אלוקים ורגוני. כל הנימוס זה הכל שטויות. הרב מבריסק אמר, למה הגיע השואה? כל צדיק אמר משהו אחר. הרב מהרב מסאטמר בגלל שלוש שבועות, רב אהרון רטה שומרי אמונים בגלל פגם הברית. הרב מבריסק אמר למה הגיע השואה? בגלל כי ניסו לדעת שאם אין תורה אין דרך ארץ. עם החשמם הנאצים הגרמנים הם היו כאילו אנשים הכי מתורבתים. הכל ביטה שאינה, דנקה שאינה, סליחה ותודה והכל, אבל זה שקר, זה יסב. כדי וכאילו יש מידות ויש יחסי ציבור ודרך ארץ בלי תורה. באו להראות שהכל שקר. אנשים הכי מתורבתים פתאום מתגלה שהם הכי חיות רעות. למה זאת להגיד לך שאם אין תורה אין דרך ארץ? רק אין יראת אלוקים ורגוני. יכול להיות עורך דין, אינטליגנט. למה לפי הלכה אדם חילוני, זה היום מאוד קשה להגיד את זה בעולם הדמוקרטיה, אדם חילוני יכול להיות אדם הכי ישר ואינטליגנט, פסול לעדות. אני זוכר את הסיפור, הרב עובדיה זכרונו לברכה, שאז מהסיפור של דרי, אני לא נכנס בעניין של דרי, זה, אבל זה אני רק מסתת את לשונו של הרב עובדיה. אז אני זוכר את זה, היה, אני שמעתי את זה ממנו בעצמו, היה, שמעתי את זה בשידור חי. אז היה, דיברו הדרשנים, זה היה לפני הבחירות של ש"ס, והדרשנים שם דרשו להוכיח שזה עד מדינה, וזה עדות לא נכונה. אחרי זה הרב עובדיה דורש. לא דיבר על עד מדינה, לא דיבר על כלום. אמר, מי הם העדים? בוא עלי נדע. מבואר בשולחן ערוך, הוא אומר בסיף ככה, שם בוא עלי נדע פסולים לעדות. ולפי הלכה, אדם חילוני פסול לעדות. למה? מאוד קשה להבין בעולם הדמוקרטיה, אנשים נאורים, אז למה? בגלל הוא לא בגלל הוא לא שומר שבת, אבל הוא אדם אינטליגנט וישר, והוא לא משקר בדרך כלל. למה חז"ל קבעו שהוא פסול לעדות? העניין הפשוט. אדם יכול להיות אדם ישר ואינטליגנט ואדם נחמד, אבל בעת ניסיון, פתאום כמו אדם הזה בגיל 60, אדם הזה בגיל 74, פתאום הוא בא והתחיל לראות אדם עם... אדם נקי, התחיל לראות באדם הצעיר הזה שכאילו הפיל את אשתו. והוא נפל על הרצפה. למה? כי ירה בו בתחלה רק ברגליים. הוא נפל על הרצפה. ואדם מסכן, אדם הצעיר בן 40 שנפטר, מתחנן אליו, ואחרי שכבר ירה בו ברגליים, הוא בצורה יפה, לא להאמין איזה אשרי ישראל, איזה יהודי יכול להיות דבר כזה. היה נשמה גדולה, יהודי צדיק. אומר לו, למה אתה עושה לי את זה? יורים בו ברגליים, ואומר, מה עשיתי לך? למה אתה עושה לי את זה? והוא הרשע הזה, מה שמו וזכרו, במקום זה להתלונן, במקום זה להתנצל ולהתחרט, ממשיך לראות בו עד שנפטר המסכן.
איזה צדיק הזה שנפטר, ואיזה אכזר שבושה לנו, עם ישראל בזעזוע, בזעזוע איך שזה יכול לקרות. אבל מה התירוץ? איך אדם בגיל 74, אדם נקי, בלי שום עבר פלילי, ואדם הכל, רק אין יראת אלוקים ברגוני. ברגע של קריזה, אתה לא יכול לדעת. יכול להיות האדם הזה נקי, הכל, כי לא היה לו ניסיון. אבל ברגע של קריזה, בלי תורה, אדם יכול להגיע עד לדברים הכי קרועים. וזה היה בחורבן בית ראשון, וזה השם ישפור ויציל. וזה המוסר השכל, שבלי תורה אין דרך ארץ במידות ופסולים לעדות. אבל מה שקשור אלינו גם כן, כי כמו שאנחנו התחלנו, שאם ברחוב זה, אם מתדרדר ברחוב, אז כנראה שגם אנחנו, כי זה קומה שלמה, גם אנחנו קצת מגילים בדברים שלנו. כי גם אצלנו יש הבעיות הדתיות של כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, חורבן בית שני של שנאת חינם, שזה גם של דתיים וחרדים וכולם, והפוך כמה, ולפעמים זה יותר אצל יהודים ועוד יותר אצל דתיים וחרדים, השם ישמור ויציל. וברגע שיש אצלנו את הדברים של שנאת חינם וזה, אז באנשים בלי תורה בכלל זה יכול להגיע עד השם ישמור ויציל. אז מה שאנחנו צריכים להתחזק בין אדם למקום, אבל בעיקר בין אדם לחברו, של לדעת לוותר, מה היה צריך להיות פה? אבל אני באמת, באמת אני לא יעקב אותך, אז אתה רוצה ללכת כבר? מת ללכת. אני מסיים את זה, אני מסיים את זה בדקה, איך, למשל, אני אמר תמיד במגילת אסתר, ושתי, הכל חורבן זה גאווה, זה הגאווה של, זה החורבן של הכל, המן הרשע, מה חסר לו? וכל זה איננו שווה לי, כי יש אחד מרדכי היהודי שתמיד מראה לו את הנעליים. מה כתוב שם? אתה עבד שלי. וזה, הוא לא יכול. הוא מוכן, אז מה? יש בן אדם אחד שמתגרה איתך. לא. אותו דבר עם ושתי, זה הגאווה. ושתי, פתאום מי שיודע למה היא לא רוצה, הוא רוצה להביא אותה ערומה ככה, והיא לא אכפת לה, היא לא הייתה דתייה, והיא גם כן הייתה חתיכת זבל, היא לא באה, לא אכפת לה להיכנס ארומה ככה. אבל גדל הזנב, אתם מכירים את זה. חזל אומרים שגדל הזנב, יש תקרניים, זנב, צרת, כל מיני דברים. עכשיו, תעשי משהו, תשלחי לו בוואטסאפ לחשורוש, אדוני המלך, יש לי פה בעיה, הייתי בא בכיף, אני מכבד אותך, מה אתה רוצה, גם אני, אין לי שום בעיה בזה, הפוך, אבל יש לי פה בעיה. אתה רוצה לראות באינטרנט ובוואטסאפ, יש לי פה זנב וזה. אבל לא מתאים לה לעשות ככה. יותר להתחנן. כי היא הבת של המלך, ואתה רק מכיוון שהתחתנת איתי נהיית המלך. אז מה היא אומרת לו? מה אתה חוצפן, מנובל, תתבייש לך איזה, פתאום מניעה צדקת שזה לא צנוע ולא זה, והתחילה להתחצף. אם הייתה מדברת איתו יפה, אם לא היה לה גאווה, זה לא היה מגיע לזה. אז לא היה פורים. נכון, נכון. ברוך השם שזה מן השמיים. בוודאי שזה מן השמיים. למשל במקרה הזה. האישה הזאת, כן? האישה הזאת מתחילה לדבר איתו. אם האישה הזאת הייתה, נכון, היא לא נכה והיא אסור לה. אסור לה לחנות שם בכלל. כן, הרב, אבל... רגע, אני רוצה להגיע בתקרה נכון. אלך, אני רוצה לגמור. נכון, מה כל מי איתו התברך? ככה אומר. האישה הזאת, נכון, הוא צודק. זה לא קשור אליך. לא, הוא לא צודק, למה הוא צודק? זה קשור לנכים. אז מה אם זה קשור לך? הוא צריך לספור שתי חניות? אתה תהיה בן אדם, תכנה בחניה שלך. אבל בצדק הוא לא צודק, היא אסור לה לחנות שם. בסדר. מה קשור? סתם לא צודקים. לא, שנייה. אני אגיע לכל. אבל קודם כל, לא, מבחינה חוקית הוא יכול לחנות שם, והיא לא יכולה לחנות, גם אם יש מקום. מבחינה חוקית הוא לא יכול לחנות לשתי חניות. לא, בסדר, בסדר, אבל זה לא קשור אליך, כי אתה בכל מקרה לא יכול לחנות. בסדר. אז זה לא קשור. אז יש לי בעיה עם השוטר, לא איתך, כי אתה לא שוטר, אתה לא יכול לחנות. אבל מה? תהיה חכם, אבל תהיה צודק. עכשיו כך, הבן אדם הזה, מה אתה חושב? האדם הזה שנפטר. מה אתה חושב? למה הוא הכנה שם... הוא הכנה על שתי חנויות בטעות. הוא פשוט לא הכנה את זה נכון. וזה בטעות, בטעות תשמעו את זה עד הסוף. הוא בטעות הכנה על שתי חנויות. הוא לא עשה את זה, הוא הכנה על שתי חנויות בטעות. הוא לא הכנה נכון. עכשיו, מה אתם חושבים? שהוא רשע? הוא לא רשע, הוא אדם צדיק. אם היא הייתה באה לבקש את מני יפה, תעשה לי טובה, נכון אני לא נחה, פשוט אני רוצה, אם אתה יכול אולי סליחה, קצת להזיז את זה? לא היה עושה את זה? היה עושה את זה. את החיים.
אבל היא הזבל הזאת דיברה בחוצפה. אז הוא השתגע, הוא אומר, מה יש לה בכלל לדבר? את לא קשורה למקום הזה בכלל. אבל נכון, אם הוא היה אדם שהיה לומד יותר תורה ומוסר, היה יודע שגם אם האישה הזאת זבל מדברת איתו ככה, וזה לא קשור אליה בכלל, אז הוא היה מתאפק, ואומר, סליחה, את צודקת? נכון, את לא צודקת, כי זה לא שייך אליך, כי את לא נחה, אבל בכל זאת, אני יזיז את זה. נגמר הסיפור. כולם חיים, והכל בסדר, וזהו. רגע, אבל המוסר השכל לנו, זה לא אימים. אבל אנחנו לא צריכים לקחת מוסר השכל. זה המוסר השכל, זה לא שייך הסיפור הזה. נכון, הסיפור הזה הוא היה צריך להרג, ומגלגלים זכות על די זכאי וחוב על די חייו. הוא הגיע הזמן שלו, הזמן שלו הגיע, וזה, אבל מגלגלים זכות על די זכאי וחוב על די חייו. זה עכשיו למזמן, עכשיו היועצו של אבו חצרה. רבי לזר, אוקיי. מתי יעקשו? בתמוז, בתמוז. וכמה... לא זוכר, בתמוז. לא, חפתי אתם יעקשו, משהו כזה. טוב, נכתבים מה יש. זה... לא, עוד פעם, עוד פעם. אני כתוב, אסור, צריך לדעת תמיד, נכון? מה שהיה היה צריך להיות. אבל המוסר השכל אנחנו צריכים לקחת בשביל לעילוי נשמתו ובשבילנו שאנחנו יהיה בני אדם ונתנהג כמו שצריך. ללמוד, ללמוד. אם אדם, אם הוא היה, אם הייתה מדברת יפה, אז הוא היה מתייחס. וגם אם היא אין לה שכל ולא מתנהגת יפה, אז אתה תתאפק. תתאפק, נכון, זה מאוד קשה, אישה חוצפנית. אישה חוצפנית מדברת ככה, מדברת ככה, אבל אתה תתאפק ותגיד סליחה, כאילו היא צודקת, תהיה חכם ואל תהיה צודק, תגיד אתה סליחה, תזיז את זה, הכל נגמר. אבל אין תורה, אין את הכוח להתאפק. גם אנחנו צריכים רחבי שמיים להתאפק. מכל שכן אנשים בלי תורה, גם אנחנו זה, מכל שכן אנשים זה. אני אספר לך. אני אספר... זה עבודת חיים, מה שאתה נכון? אומר, זה עבודה למאה עשרה שנה. נכון. אני הייתי פעם... אז זה לא בסדר, זה מה שצריך ללמוד. זה לא, בסדר, נכון. אנחנו... סיפור כך צריך ללמוד. אבל לא אם צריך ללמוד את זה, כן, אבל אם ככה, ואם כל זה לא נכון לעשות... לא. את הלקחת את הסיפור הזה, אם ככה, אם ככה, אם ככה. זה נכון עוד פעם, אני עוד פעם אומר. זה היה צריך... זה שהוא היה צריך למות, ומגלגל לזכות על זכאי, וחוב על די חייו, זה כן. אבל מכל סיפור שהשם מזמין שאנחנו צריכים לשמוע, זה ללמוד המוסר השכל איך להתחזק בדרך התורה. זה בוודאי שצריך מוסר השכל, זה חזל גם כן עושים את זה כל הזמן. צריך ללמוד את המוסר השכל מזה. בוודאי שזה ככה. עכשיו, מה הוא היה צריך לעשות? לעמוד ככה. אבל לא היה לו את הכוח הזה לעשות את זה. כי בשביל זה צריך להתנהג בדרך התורה, בשביל לדעת להתאפק, לעבוד על המידות. וצריך לבקש מהשם כל הזמן, תן לי את הכוח. תן לי את הכוח להתאפק. להתגבר על היצרה, איך אומר רבי נחמן לעשות התבודדות, אבל לא משנה, להתפלל, לדבר עם השם כל אחד בשפה שתן לי את הכוח. איך אני מסביר תמיד? מה שהתחלתי, ויתר על הכל ולא ויתר על אבום ביטול תורה. אבל גם על אבום ביטול תורה הוא יכול להגיד, לא היה לי חשק ללמוד, היה לי יצרה רע. אז על זה אמרים חז"ל, למה היה כל החורבן? על שלא בירכו בתורה תחילה. היית מבקש, וערב נא השם אלוקינו, היית אומר ברכת התורה, צריך לבקש. עכשיו, השם ישמור ויציל, הוא השתגע, הוא השתגע. מה השתגע? וירה בו. למה? כי למה? מה היה? הוא לא אמר סליחה, והוא אמר, אני לא רוצה. בטח הוא אמר לא רוצה, כי היא דיברה לא יפה. אז עכשיו, היא באה, לא רוצה, אני אראה לך מה זה. באה לרביץ לה. וככה זה נגמר, השם ישמור ויציל. אז זה המוסר השכל, מה שאנחנו צריכים... הרב, מה שאתה אמרת עכשיו, זה נכון מאוד. אני פעם אחת נכנסתי לחניה הנכים בסופר ובא אליי מישהו ואומר לי, מה אתה חונה פה? אתה לא זה של נכים? אמרת לו, יצאתי חוזר, אמרת לו, אדוני, זה אותו נכה. אתה נכה בראש. ואתה מה ענית לו? אני לקחתי את התו נכה. הראתם? הוא לא התחיל להראות לו שרירים. התחיל לעמוד לך. ואם לא היה לך תעודה כזו, מה היית עונה לו? אז הוא צודק, למה? הוא צודק, זהו. כי הוא האדם ירא שמיים ויכול להתאפק. אני למשל, פעם היה לי אחד מאפיונר ממש, ממש, השם ישמעו, והוא התחיל להתקיף אותי, חרדי נושר כזה. ממש השם ישמעו וזה, והיא התחיל להתקיף אותי, אתה ככה וככה, ואני ידעתי שהוא גנב והכל. לא ממני, ואני אמרתי לו, אתה גנב, וזה אתה אומר לי, אני לא יודע מה אמר לי, סתם או משהו. אז בקיצור, הוא לא ענה לי,
פתאום הוא תפס אותי באמצע הלילה באיזשהו מקום, בנער ביניהם הוציא סכין. ואני ידעתי שהוא מסוגל לעשות את זה. אנשים בלי תורה, השם ישמור. שם, לא, לא, לא. מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אמרתי לו, אני מבקש ממך סליחה. נגמר הסיפור. צריך, אדם צריך להוריד את הראש, להתכופף. נכון. זה סוד הצלחה של החיים, להתכופף. אתה אמרת לו שהוא גנב? אמרתי לו, כי הוא באמת גנב, אני ראיתי אותו גונב. אמרתי לו, אתה אומר לי, לא יודע מה הוא אמר לי, שאני אכלתי עם היד ולא עם הכפית. לא היה כפית, אכלתי עם היד, זה אומר לו, אתה אוכל כמו חזיר. זה היה לפני 15 שנה. אמרתי, אתה אומר לי דברים כאלה, אני אוכל כמו חזיר, אתה הרי גנב, אתה יודע שאתה גנב, כי אני ראיתי אותו גנב. הוא לא ענה לי, ופתאום אחרי, פתאום ראה אותי, למה הוא לא אמר לי? כי היו אנשים שם. פתאום תפסתי בחוש באיזשהו מקום, הוציא סכין, ואני יודע שהוא התכוון לעשות את זה. אבל מה, אמרתי, התכופפתי, אני מבקש ממך מחילה. נגמר הסיפור. זה כל העניין, הגאווה זה החורבן. כן, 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 אתה צודק. הרב רבונה מפשיסחה אמר, הלשון, הלשון אין לה עצם. כן, אבל זה בא מהלב, זה בא מהלב. הלשון אין לה עצם, אבל זה בא מהלב, זה הגאווה. הרב רבונה מפשיסחה אמר, רוב המחלוקות זה בא מאי הבנה, מאי הבנה. אז צריכים לדעת ללמוד בימים האלה, להתכופף. רוב המחלוקות באות מטמטום. לצחן צריכים ללמוד. מטמטום. מה מטמטום? בן אדם מטומטם, מה? מה הלב הזה, מה אמרת? אוקיי, שכל, שכל זה השם נותן. שכל השם נותן. נכון. אבל מה שאנחנו צריכים לעשות, לעבוד ולעבוד על הנבא, שלא נתגאה. צריכים לדעת, כן, אתה צודק, אפילו שהוא לא צודק. נכון. בפרט, זה העניין, הנבא, להתכופף, לדעת להתכופף. עכשיו אני אגיד עוד משהו. רחמנא ליצלן, כתוב בפרקי אבות, אל תעש עצמך כורחי הדיינים. עורך דין זה האנשים הכי מושחתים שיש. ולא רק עורך דין. גם טוען רבני, שזה בסגנון עורך דין, אבל הוא בא לסלף את החוקים, והוא בא לסלף השם ישמור את החוקים של התורה. הוא דחי. כן, אני לא אומר ש... אני אגיד לך משהו. למה, זה עבודה שלו, מה? זה עבודה, אז זה עבודה של שחיתות. איך המשפט, איך המשפט? אבל זה תהיה אמיתי. אני עכשיו הולך למשפט. אם אתה טוען בדין... אם יש לי עורך דין טוב, שהוא יודע למצוא... לחפש את כל מיני דברים שאין לו בחוק. אני איזה זכאי. אז אני שואל אותך. אם אני אעבור ככה ולא... אז אני שואל אותך, אני שואל אותך. אני שואל אותך. במקרה הזה למשל, אני אגיע לעוד נקודה. של עניין של עורך דינים. אבל למשל הנקודה הזאת, כן? הנקודה הזאת. יש פה עורך דין שהוא, הם לקחו המשפחה, המשפחה לקחו עורך דין, המשפחה של הרשע, האכזר הזה, הרוצח הזה, השם עצמו, השם ישמע, אני דן אותו לקו זכות, אולי הוא באמת, הוא השתגע ואיזה דיבוק נכנס בו, אני דן אותו לקו זכות. בכל מקרה, הם לקחו עורך דין. עורך דין בא להגן עליו, שכאילו הוא בא להתקיד, כאילו הוא בא להתגונן, שכולם צוחקים, כולם יודעים שזה שקר. איך אתה יכול בגלל קצת כסף, אתה תגיד תיק כזה אני לא לוקח, אני לא לוקח תיק כזה. למה שתגיד לו תיק כזה לא לוקח? למה? כי אתה יודע שזה שקר, אתה יודע שהוא רוצח, זה שקר. השם ישמרנו מרע. מה זה מרע? מרופא? אתה לא יודע מה זה, שזה שקר? אני יודע מה זה רוצח. הרי כל אחד ברחוב יודע שזה שקר וזה שחיתות. אתה בא להגן על רוצח עולמי, אז זה בושה וחרפה. למה אומרת המשנה, למה אומרת, אל תעש עצמך כורחי הדיינים? כי עורך דין זה מושחת, בשביל כסף. בלעם הרשע, למה הוא בא, בשביל כסף, בשביל כסף. בלעם הרשע, אני אמרתי משהו נורא, אמרתי את זה באמריקה. עכשיו אנחנו לומדים בדיוק ברשע, הרי מקלט. קרה, רצח, לא יודעים עוד כלום, דבר הזאת בורח, תחכה שם, אני אבל את העניין, אבל מה, אבל זה משהו אחר. לא, אבל פה ידים, פה היו מלא ידים וכל אחד יודע. לא, זה לא ככה, כי פה כל אחד, פה יש מלא ידים, כל אחד יודע. בסדר, זה ברור, לבררו. צריך לברר, אתה צודק, לברר עד להרוג בן אדם, צריך לברר. פה לא מדברים על להרוג בן אדם. יש לי, אבל זה במזיש, אבל זה לא נכון לחכות, כן, אבל הוא הולך לטעון שהוא צודק, והוא הולך לחפש לו זכויות מתחת הרצפה, ואתה יודע שזה שקר, הרי מקרה זה משהו אחר. אתה חושב שזה פשוט להגן על רוצח? הוא לא רוצח. מי זה רוצח? רוצח בורח. לא, הרי מקרה זה מדובר על אחד שתפס, שאדם רוצח
צריך לבדוק, הדיינים צריכים לשבת ולבדוק אם היה עדים בהתראה, מי מדבר על זה? הרי אנחנו לא הולכים להרוג אותו, לא על זה אנחנו מדברים. זה יושב בית דין או להבדיל בית משפט וידונו מה צריך לעשות, לא על זה אנחנו מדברים. אבל אתה יודע, כל אחד יודע, זה 90, היו מלא עדים שם. כל אחד יודע שהאדם הזה הוא מסכן והוא רוצח אכזר. איך אתה הולך להגן על אכזר בגלל בצע כסף? השם ישמור ויציל. ככה זה, היום בימינו זה ככה. את חושב שזה גם פעם. למה כותב את המשנה, זבלתה עשה עצמך כוחי הדיינים? כי הטוען רבני זה כמו עורך דין שזה מושחת. אני אמרתי לטוענים רבנים, אמרתי את זה. אמרתי להם, תשמעו חבר'ה, אין איסור בהלכה. אבל זה, כל אחד יודע ויראת מאלוקיך שאדם ירא שמיים לא עושה את זה. למה? אני אמרתי להם דבר פשוט. יש מעט מאוד עורכי דינים, פחות, יותר טוענים, שגם כן אין הרבה, אבל יש קצת טוענים רבנים שהם כן יראי שמיים. איך אתה רואה את זה? אתה רואה, אם אדם שמצליח ברוב התיקים, חזק שהוא מושחת. הוא יודע לסלף את הראש, לשגע את השכל של השופט, של הדיין, כי איך הוא מצליח? הרי צריך להיות 50-50, כן? 50% ככה, 50% מפסיד, 50% מרוויח. איך אתה ברוב המקרים, העורך דין הזה, או הטוען הזה, מנצח? כי הוא שקרן, והוא נוחל, והוא יודע איך לשגע את השכל לרבנים, לשופטים לב. או שהוא הולך רק עם כאלה שבמדדיק שלהם. מה שכן, איפה יש כן טוען, או אולי עורך דין לפעמים, אבל בעיקר טוען, איך יש כן טוענים שמצליחים ברוב המקרים, והם כן, יש כאלה, לא הרבה, והם כן אנשים ישרים בירי שמיים, אחד שלא לוקח כל התיקים. הוא שומע את התיק, יש תיקים אני מכיר כאלה, זה אני לא, הוא כן, הוא יכול להצליח ברוב המקרים, והוא כן ישר רשימן, כי הוא לא לוקח את הכל. הוא שומע את הנתונים, והוא מקבל את הנתונים, והוא מחליט אם הוא לוקח או לא. לא היה משפט, אבל עצם הדבר, אבל עצם הדבר, אפילו שיש 1,000 עדים, עוד לא היה משפט, עוד לא היה כלום. אז לא משנה. לא יודע מה שהוא יגיד. אז מה קשר, אבל יודעים, מה זה לא יודע? יודעים ברור מה היה שם. יש מלא עדים, זה ברור. אני לא אומר לבית משפט, להבדיל הבדין, הם צריכים לשבת ולבדוק, אני לא מדבר על זה. אבל עורך דין ללכת להגן עליו ולחפש מתחת הרצפה בזמן שכולם יודעים שזה השם ישמור, ללכת להגן על רוצח? אני שואל אותך משהו אחר. אם יהיה פה אייכמן, ואייכמן יזכיר עורך דין, שהוא יבוא להגן עליו, הוא מבטיח לו $1,000,000. למה? לא עשו את זה עם הדימניוק הזה. אז מי שעושה את זה הוא לא מושחת? מה? מי שעושה את זה הוא לא מושחת? הוא יהודי, הוא יהודי מושחת. הוא יהודי מושחת. בטח שהוא יהודי מושחת. בטח שהוא מושחת, כסף זה לא הכל. אדם, יש לנו, אנחנו לא טיפשים, יודעים, אם כולם מבינים שהסיפור הזה היה ככה ושהוא מסכן והוא אכזר נורא והיום, אז הדין שלו. לא משנה, אבל אתה אל תהיה עורך דין שלו. אבל הרב, זה תבדוק את התיק, תבדוק את התיק. הרי כולם אומרים, יש פה מלא עדים. אתה יודע מה היה שם בדיוק, בשביל מה אתה לוקח את התיק הזה? זה מה שנקרא כסף. כשוחד יעבר עיני חכמים. לא יודע מי זה עורך דין של הכל, אלא כל עד מהמדינה. עורך דין של המדינה, אני לא יודע מה נכון, אני לא יודע אם זה עובדות. אם זה עד מדינה, זה סתם. לא עד מדינה. אם זה עורך דין של המדינה, זה סתם. אבל אני לא, זה לא עורך דין של המדינה. אני לא יודע, אני לא יודע. זה לא עורך דין. זה אומר, היום לכל נושא יש לו עורך דין. נסעת במהירות 180, אתה יכול לקחת עורך דין, הוא יוציא אותך בחודש לילה. ואיך זה יכול להיות? למה אולי בנעשה 180, נסיים את השיעור, הוא יהרוג 4-5 אנשים. נסיים את השיעור עם הדבר הזה. נסיים את השיעור עם הדבר הזה, שאנחנו נמצאים בתשעת הימים, ראש חודש אב, אוהב שלום ורודף שלום, ולהוקיע את העניין הזה של עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ולא ללמד זכות על אנשים כאלה, ללמד זכות כן, שנכנס בו דיבוק איזה משהו, לא יודע מה, אבל צריך להוקיע את זה בכל הדברים שאנחנו מנסים, שתדע לך, בדברים האלה שאנחנו מנסים ללמד זכות, אנחנו מלמדים אנשים לעשות שחיתויות. שתבין שאנחנו יודעים שכלל ישראל מוקיע, לא אתה, לא אדם, אנחנו צריכים לדעת, לו אדם מגיע לעורך דין, לא מגיע עורך דין לרוצח, בטח מגיע, שרוצים כסף, יש הכל. אדם ישר, אתה היית לוקח דבר כזה? אתה שומע תיק כזה, אני יאכל חזיר ביום כיפור והתאבד, יבטיחו לי $1,000,000,000, אני לא לוקח את זה. למה? אנשים לא משוגעים.
כל ארץ ישראל, כולם יודעים, כולם שפכו מיליונים פה למסכנים האלה, כולם, אנשים לא משוגעים, כולם יודעים מי האכזר ומי לא. נכון, נכון, אבדים, אבדים. עשרים שנה בכלא הוא יישב, לא. מה זה, העורדין הולך לשקר, מה זאת אומרת? הוא הולך פה לשקר, הוא מדבר שקרים. העורדין מחפש כל מיני פינות. הוא לא מחפש, הוא משקר, הוא לא מחפש. אני יודע, אני מדבר. הוא משקר. לא משפט. אבל אני יודע מה שהוא מדבר שם. ראינו במשפטים, הרבה משפטים. הוא שומע את זה, והוא שומע את זה, מחפש סירות, מחפש את זה, לא משתקל. אבל זה לא משנה. מחפש סירות כל הזמן. אבל אתה לא יודע. ככה זה עובד. אבל אל תהיה תמים, אתה יודע שהעורדין משקר פה. אתה יודע שהוא משקר. זה גם משקר, כאילו מה, זה עורך דין, זה העבודה שלהם. זה לא עבודה, אל תיקח את התיק הזה. אבל הוא משקר. אל תיקח את התיק הזה. הוא מוכר לך את זה בשקר, הוא מצליח לך לך את זה בשקר. זה עורך דין, ככה המדינה עובדת. נכון, נכון. אז מי אומר שזה צודק? זה עולם השקר. מכיוון שיש בעולם הזה דברים כאלה, זה אומר שזה בסדר? זה עולם מושחת, אז מה? בסדר, זה עולם של שקר. כל העולם הזה על זה מדברים, על זה מדברים. אבל זה לא, ללכת לגבות בשביל כסף, אם כולם היו בסדר, היו צריכים להגיד, אם כולם היו, אם זה היו כולם צדיקים פה, היו אומרים, אני לא לוקח תיק כזה. לך תחפש מי, אני לא לוקח תיק כזה, אני לא ילך להגן על רוצח בשביל כסף. אבל אני לא מחכה מאנשים, זה לא אנשים דתיים, זה לא אנשים שומרי תורה מצוות, זה לא מצפה, כי אם אנשים דתיים וחרדים עושים את זה בשביל כסף, נכון? אני אומר את זה. התחיל אצלנו, בדיוק. נכון, זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר. זה לא יותר גרוע. אני אומר, מה אמרתי, אם יש טוענים רבניים כאלה, למה שלא יהיה עורך דין כאלה? זה מה שאני אומר באמת, אני אמרתי את זה, אמרתי את זה. אבל זה המציאות, צריך להוקיע את זה, צריך לדעת משהו. שיש מחאה, מה זה פנחס בן אלעזר השיב את חמתי, שהוא מחה? מה היה הגזירת כליה בזמרי בן סלו, בעגל? לא כל עם ישראל חטא, כי לא מחו. אמרו, אוקיי, זה בסדר. אם כולם מוחים, זה מוריד את החרונף. ואם לא מוחים ועוד מגבים את זה, זה השם ישמע בעצם. אוקיי, אנחנו מתכוננים לקראת שבת חזק. נתחזק בין אדם למקום, בין אדם לחברו, ושנוכל לעבור את המבט מסעות כמו שצריך, כל אחד, השם יעזור שנזכה לכל הישועות. נדב.